נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ממציא המושג פייק ניוז, פרסם בטוויטר את רשימת הזוכים שלו בתואר המפוקפק. טראמפ צייץ כי הרשימה מפורסמת באתר האינטרנט של המפלגה הרפובליקנית והביא לקריסתו. שלום כתבתנו, טל איינריך. ערב טוב לכם. הנשיא טראמפ עמד בהבטחתו ואתמול הוא פרסם את רשימת מובילי הפייק ניוז לשנת 2017. טראמפ צייץ והזוכים הם וצירף קישור לאתר המפלגה הרפובליקנית, שם התפרסמה הרשימה המלאה, רק שהאתר הזה בדקות הראשונות פשוט קרס מרוב עומס הכניסות. אז מי ברשימה? CNN כמובן, ABC News, הוושינגטון פוסט, ניו יורק טיימס, ניוזוויק, טיים מגזין, והרשימה הזאת די ארוכה. טראמפ ציין בדיוק על מה הפרס המפוקפק מוענק לכל אחד מכלי התקשורת, ובמקרים מסוימים גם ציין את השם הספציפי של הכתב שעומד מאחורי הידיעה כביכול שקרית. בואו נציץ רגע בטופ 5 את הרשימה. פותח פול קרוגמן מהניו יורק טיימס, שטען שהשווקים, הכלכלה האמריקאית, לא תשתקם מנשיאות טראמפ. בריין רוס מ-ABC דיווח שמייקל פלין, היועץ לביטחון לאומי לשעבר, הולך להעיד שטראמפ הורה עליו ליצור קשר עם הרוסים. CNN דיווחו שלטראמפ ולבנו גישה למסמכי ויקיליקס. מגזין טיים, הרביעי ברשימה, דיווח שטראמפ כביכול הסיר פסל של מרטין לותר קינג ממשרדו בחדר הסגלגל בבית הלבן, והוושינגטון פוסט פרסם שאחת ההצהרות של טראמפ הייתה ממש ריקה, ללא תומכים, אבל מה התמונה הזאת שהם העלו, היו מלפני שהקהל בכלל נכנס לאולם. אבל המלחמה הזאת של הנשיא טראמפ בתקשורת זוכה להרבה מאוד ביקורות, ולא רק מכלי התקשורת עצמם, שאגב מתייחסים לזה בהומור מסוים אפילו, אלא גם מבית, כלומר מתוך המפלגה הרפובליקנית. תראו באיזה מילים קשות בחר סנאטור רפובליקני לתאר את המלחמה הזו של טראמפ ביממה האחרונה. The enemy of the people was how the president of the United States called the free press in 2017. Mr. President, It is a testament to the condition of our democracy that our own president uses words infamously spoken by Joseph Stalin to describe his enemies. אז כלי התקשורת כאמור לא הגיבו באופן רשמי על הרשימה והכבוד המפוקפק שלו הם זכו, אבל יחד עם קומיקאים עשו מזה לא מעט הומור. אתמול ג'ימי קימל המגיש הזמין את וולף בליצר, אחד העיתונאים, המגישים הראשיים של CNN, לקבל את הפרס של הפייק ניוז. צפו. Hello, Wolf, and congratulations. Thanks, Jimmy. I have so many people to acknowledge. Oh, go ahead then, yes. First, I want to thank our fake news writers who tirelessly made up brilliant bullshit all year long. Okay. I want to thank our special effects team who made it look like the president threw paper towels at Puerto Rican. ורק נציין שבאתר המפלגה הרפובליקנית נכתב ש-90% מהפרסומים בחדשות הנוגעים לנשיא טראמפ הן חדשות שליליות. עד כאן מניו יורק. טראמפ שיגע את התקשורת כולה בארצות הברית, על זה אין ספק, אבל האם הוא לא הגזים עם הפייק ניוז? לא רק שהוא לא הגזים, דנה, אני מורידה לאיש הזה את כל הכובעים שהיו יכולים להיות לי. האיש הביא איתו עידן חדש, לא רק לארצות הברית בעיניי, אלא לעולם כולו. No more fake news, זה אומר שאין יותר חדשות מזויפות בשום מקום. הפוליטיקלי קורקט מת ונגמר לו, והגענו לעידן שבו העם, לא רק שיש לו את הזכות להגיד את הקול שלו, אלא שהוא לא חייב לאכול מהכפית המורעלת של כל התקשורת המיינסטרימית שמכריחה אותך להאמין במה שהיא רוצה. ואני אומרת לך, דנה, אני רואה את זה בהמון המון קהלים ברחבי העולם. מה שטראמפ עשה זולג למדינות שונות שבהם אנשים מרגישים שאי אפשר לעבוד עליהם יותר. הם יבחרו את מי שהם ירצו, הם לא יאמינו למה שימכרו להם, וזה קורה גם פה בישראל. קרן. זה טראמפ, ובשינוי עם הטכנולוגיה, כי בעצם כל אחד הוא עיתונאי בפני עצמו, לכל אחד יש את עמוד הפייסבוק, כן. כל אחד מדווח, כל אחד מעלה סרטונים, הכל ביחד גורם לזה שבאמת פחות נצטרך את הפילטרים האלה של העיתונאים שמנסים לשטוף לך את המוח עם הדעות הספציפיות שלהם, ולהעביר לך גם את הערכים שלהם, את האג'נדות שלהם. כל אחד רשאי בזכות עצמו לחבר לעצמו את הערכים שלו, את האג'נדות שלו, ולבחור כן. גם איזה ערוץ לראות, גם באיזה פוליטיקאי לבחור, ואני חושב ולא רק בארצות הברית, גם לא רק בארצות הברית, גם בישראל, שכל אחד יבחר את הערוץ שלו, עדיף 20.